אז אני יובל מצוות הדסקטופ בסיסטמטיקס. אני שמח וקצת מתרגש להציג את ArcGIS Quick Capture, יישום השטח החדש מבית ESRI למובייל. Quick Capture מאפשר לבצע איסוף נתונים בשטח בקלות ובמהירות. שבילים, מפגעים, נקודות ציון משמעותיות, והכל תוך כדי תנועה. נסיעה ברכב, רכיבה על אופניים או טיסה במסוק. לעומת יישומי השטח קולקטור וסרווי 123, Quick Capture מאפשר לבצע איסוף נתונים מיידי, מבלי להשקיע תשומת לב רבה בהפעלת היישום. הממשק הוא אינטואיטיבי ופשוט, עם כפתורים גדולים ונוחים. הנתונים זורמים חזרה למשרד בזמן אמת וללא עיכוב. ניתן לראות כאן את המפה ואיך שהיא נבנית והנתונים חוזרים אחורה עם איסוף הנתונים. בניית הטופס לאיסוף הנתונים ב-Quick Capture מתבצעת בממשק ווב, פשוט לגרור את הכפתורים ולהגדיר אותם. הממשק זמין דרך החשבון הארגוני ב-ArcGIS Online למשתמשים ברמת קריאטור ומעלה, והחל מגרסת פורטל 10.7.1. הטופס מבוסס על שכבה אחת או יותר, הזמינה לעריכה, כאשר ניתן לאסוף נקודות, קווים ופוליגונים בו זמנית. ניתן לבצע התאמות רבות בעיצוב הטופס והכפתורים, הכל על מנת לייצר למשתמש חוויה פשוטה ונקייה לעבודת השטח. בדוגמה זו, אנו מייצרים טופס לדיווח על תקינות המתקנים השונים והשבילים בפארק עירוני. הכפתורים הירוקים מייצגים מתקנים תקינים ושבילים נקיים, ואילו האדומים מייצגים מתקנים תקולים ושבילים מלוכלכים. כעת אני אגדיר את כמות הכפתורים בכל אחת מהשורות, בהתאם לצורך ולנוחיות שלי, אם זה 4 כפתורים או כפתור אחד. עם השלמת הטופס, ניתן לראות משמאל את הממשק דרך המכשיר הנייד, עם הערכים שהוגדרו מראש להזנה. מימין מוצגת המפה ב-ArcGIS Pro, לאחר איסוף הנתונים, כאשר השכבות שנבנו זמינות לנו להמשך ניתוח ועיבוד הנתונים בפלטפורמות השונות זמינות לנו. במקרה הזה מדובר בפארק עירוני בהוד השרון. בדוגמה הבאה, מתבצע תיעוד של מדרכות, מעברי חצייה ושבילי אופניים בקרבת בתי ספר. ניתן לראות כיצד אוספים מספר ישויות, קווים ונקודות, בו זמנית. ניתן לעבוד בסביבה מנותקת מהאינטרנט ולהעלות את הנתונים עם החזרה למשרד. כמו כן, ניתן לבצע איסוף של ישויות יחד עם תמונה, כאשר התמונה משויכת לישות שנדגמה, וישנה תמיכה במכשירי GPS חיצוניים עם נתוני גובה. ArcGIS Quick Capture מצטרף לחבילת יישומי השטח של עזרי ומאפשר קליטה מהירה ופשוטה של נתונים, נקודות, קווים ופוליגונים, באופן רציף ותוך כדי תנועה. תודה רבה.